אז בוקר טוב לכולם, תודה להשתתפות בשיעור השלישי על מזמור ח' והיחידה, והיחידה מסביבו, ובניתי את השיעור הזה כשלוש יחידות, כפי שאתם רואים פה. עסקנו במזמור ח', קראנו את הטקסט, הפרשנות של המזמור. עסקנו בשיעור שעבר במזמור ח', והוא האמצע, הוא הציר, הוא מהווה תפנית בתוך החטיבה הראשונה מג' עד י' ד', וזה לדעתי חידוש גדול מאוד, תובנה מרתקת, שבספר תהילים יש יחידות, יש קבצים, יש אוסף, שהוא אומר משהו נוסף מאשר רק 12 המזמורים שלו. כל אחד אומר דבר נפלא, לא רק אומר דבר יפהפה, אבל כשקוראים אותם ברצף, בהקשר, יש תובנות נוספות מאוד משמעותיות, ואת זה ניסיתי להראות לכם ביחידה של ג'-י"ד. בספר הראשון יש עוד שלוש יחידות כאלה, בנויות לתלפיות, ונגיע להם בעזרת השם. זה היה הקונטקסט, לא הטקסט, אלא איך הוא מתחבר בסביבה שלו. היום אני רוצה לעסוק באינטרטקסט, דהיינו, איך המזמור הזה או היחידות מתכתבים עם פרק אחר לגמרי בתנ"ך, וזה אתגר מרתק. שלושת השיעורים האלה הם מעין יחידה אחת מארבע עד שש, ויש לכם פה את הכל בקובץ אחד, כי יש לזה רצף, ואחר כך נראה איך זה משתלב בספר תהילים. ראינו את פרק א' ב' כפתיח, היום אנחנו עוסקים בקובץ הראשון, רק זה, ונראה שזה בתוך ספר תהילים, ונראה שכל ספר תהילים משתלב בצורה מדהימה בתנ"ך כולו. זה המון חידושים, זה המון תובנות חדשות, אני לא ממש מתנצל על זה, שזכיתי להכיר וללמוד דברים חדשים, אבל אני כן מתנצל שאם אני לא מצליח להעביר לכם את זה, הרי החטא כולו תלוי בי ולא בטקסט, זה המון חומר. ומרוב עצים לא רואים את היער, ואנחנו לא עוברים על כל הפרטים, זה בילט אין הבעיה. כי אם אני קורא את המזמור, מזמור חטא, אתה לא רואה את זה. אתה מדבר על כל מה שמסביב, אין לך מושג מה כל הפסוקים האלה מג' עד י' ד', ובכל הספרים שאני הולך להציג לכם את זה. אז אני מתנצל שזה האתגר, האתגר מרתק, האתגר צריך לימוד, יש לכם עכשיו את הקובץ, והכי טוב לקרוא את הספר עוד ועוד ועוד. היום אני רוצה לעסוק באינטרטקסטואליטי, שזה כפי שאמרתי, המזמור שלנו עם ספרים אחרים, לא בתוך ספר תהילים, אלא מחוץ לו. וזה אתגר מרתק מאוד. משל, למה הדבר דומה? תראו כמה אנשים יש פה בתזמורת. יש פה שיר, יש פה צוות מאחורה, המון אנשים שרים. יש כנר ראשון אחד, והכנר הראשון האחד ששומעים אותו, הוא מנגן, אבל כולם מנגנים צליל נוסף. בואו ננסה להבין את הצלילים הנוספים. כמובן, אם אנחנו שומעים את פרק ח', אני שומע המון צלילים. אני שומע את ישעיהו, אני שומע את איוב, אני שומע איכה, ואני אוכיח לכם שמילים מסוימות מופיעות רק בחלק הזה בתהילים ורק במקום אחר, הרי הם מתכתבים, אבל צריכים ללמוד לזהות את זה, אבל יש סכנה מאוד גדולה, שאתה מקשיב יותר מדי לטקסט וכל הניתוח הזה, אז מרוב ניתוח אתה כבר לא נהנה מהמוזיקה. כדי שזה לא יקרה, החלטתי להתחיל עכשיו עם 40 שניות של יצחק פרלמן לשמוע את הקונצרט לויולין. תקשיבו לקולות ברקע.
כמובן זה שיעור מצוין אם רק נשמע את הקונצרט היפה הזה, אבל זאת לא מטרה שלנו. ניקח את המשל שיש פה אחד שמנצח על כל המקבילה, על כל המקהלה. זה בדיוק מה שלמנצח לדוד עושה. יש פה המון קולות ברקע. כששומעים רק אחד, לא יהיה טוב, כי את המכלול של כולם ביחד נפספס. אבל כדאי לראות איך מנגן הכנר, איך מנגן כל פיאנו, כל אחד אחר, ואז הם צריכים לשיר ביחד. זה רבותיי מה שעשה בן עזאי. היה יושב ודורש והאש מלהטת סביבותיו. דיברנו על המדרש, המדרש הזה הוא מופלא. ויקרא רבא ובירושלמי, אמרו לי, שמה בסדרי מרכבה אתה עוסק? כי יש אש אתה לומד? אמר להם לאו, אלא אני מכריז דברי תורה לנביאים, ונביאים לכתובים ודברי תורה שמחים כיום נתינתם בסיני. עיקר נתינתם באש ניתנו, הדה הוא דכתיב והער בוער באש. צריכים לראות את התורה ביחד. אני רוצה לשאול את בן עזאי, איך הוא מכריז את דברי תורה לנביאים, ונביאים לכתובים? איך הוא עושה את זה? ואיך הוא מחבר כתובים לתורה? יש פה טכניקה, לצערי לא אוכל לשאול אותו, אז אני הקטן והדל, אני ממס, בא לפני יושב תהילות ישראל, ומנסה לעשות את זה בתהילים. ופיתחתי שיטה, היום יש מחשב, יש סטטיסטיקה, לא שאני מבין גדול, משהו אני כן מבין, מושג שמופיע רק פה ושם, מושג שמופיע כמליצה, משפט שלם שמופיע, ופתאום אתה רואה אור חדש. אני אתן כמה דוגמאות ונגיע למזמור ח' ולאיוב. זה המבנה, זה דף מקורות שהראיתי לכם לפני שבוע, שבועיים, זה המבנה של כל התנ"ך, ואנחנו צריכים לפי בן עזאי לראות את הכל. ומה שמופיע זה רות ותהילים. רות, האימא של דוד, סוף רות זה ישי אבי דוד, זה הרקע המשפחתי של תהילים. הוא בא מרות המואביה, שעשתה חסד. ואחר כך מופיע איוב. למה איוב? הוא לא היה ולא נברא, אלא משל היה. למה הוא מופיע בספרות החוכמה? אני יכול להבין שהוא מופיע לפני, אני יכול להבין שאחר כך מופיע משלי קהלת שיר השירים, הלא כל אלה ספרי שלמה הם. אז אם זה דוד והאימא, הרי זה שלמה הבן של דוד. מה איוב עושה? כזה דיכאון, כזה משבר, כזה גורל אכזרי, איך הוא מופיע? הסדר שאתם רואים פה זה לפי הברייתא בבבא בתרא. ואני חושב שזה סדר מקסים, למרות שהוא לא מופיע כרגיל אמת, תהילים תמ"א, תהילים משלי איוב. מופיע פה רות קודם, שהיא בעצם בתקופת השופטים. איוב נכנס באמצע, והסדר הפוך. אז דבר הזה, בשקופית הזאת, שהיא תבנית להמון המון פרטים, אני רוצה להסביר פה כמה דברים, ואיך שאיוב הוא בעצם בר שיח, של תהילים. כמו ברקע, דוד המלך מתווכח עם איוב, או איוב מתווכח עם תהילים. יש שני קולות, כנר ראשון, כנר שני. הם מנגנים ביחד. אני לא עוסק בשאלה הזאת, מי לקח ממי, מי השואל ומי המשאיל של הניסוחים האלה, של הרעיונות האלה. אני לא שואל את השאלות האלה, אני יודע שזה מחקר קלאסי, ומתווכחים על זה עשרות שנים, אם לא יותר, מדורי דורות, והתווכחו על זה מי לקח ממי, ומי מושפע ממי, ומי השפיע על מי. אין זה ענייני. מעניין? אני רוצה להבין משהו אחר. מה הוויכוח ביניהם? על מה אתם מדברים? אלה שאלות קיומיות שאיוב המסכן התמודד ביושרה, והיה איש תמים וצדיק לפני הבורא. והרעים באו ואמרו לו מה שאמרו והם חטאו, ואיוב לא מקבל תשובה אמיתית. אבל איוב בסוף זוכה לתגמול עד כמה שאפשר אחרי אובדן של כל המשפחה, שהשם החזיר לו את תשובתו. וגם תהילים זה קורה משהו אחר, שונה לחלוטין. תהילים זה מוחשי, זה דוד, זה עם ישראל, זה ירושלים. באיוב זה אבסטרקטי אבל דרמטי. והכי הכי קשה. את זה אני רוצה רבותיי, את הדף הזה, להראות לכם עכשיו,
שזה פרשנות המקרא. מה שרשמתי פה למעלה, מה פירוש פרשנות המקרא? פה יש הבחנה מאוד עדינה. כשאני אומר כיבוד אב ואם, הכוונה היא שהילד חייב לכבד את האב ואת האם. הכוונה היא לא דקדוקית אפשרית, שהאב והאם חייבים לכבד את הילד. זאת לא הכוונה. אולי זה בכמה משפחות התהפך, כי מבחינה דקדוקית זה אפשרי, זאת לא הכוונה של כיבוד אב ואם, אני מכבד את האם. כשאני אומר פרשנות המקרא, בדרך כלל אני מפרש את המקרא. אני מחפש את רש"י, מה אומר אבן עזרא וכדומה. אני עכשיו רוצה להציע משהו אחר לגמרי לפרשנות המקרא, וזה החידוש שאני חושב שזכיתי להכיר ולגלות בעזרת הרבה אחרים ולגלות עוד ועוד. אני נותן למקרא להתפרש. כיצד? בוא נשאל את תהילים איך אתה מושפע מאיוב. אילו היינו מעבירים שיעור באיוב, בוא נשאל את איוב מה אתה לומד מתהילים. תן להם להתווכח והתשובות והמסקנות עולות מאליהן. אני רוצה להראות את זה לקראת פורים מאסתר ועזרא ונחמיה. כמובן, כל הפירוש של שיר השירים, שספר מיוחד מאוד בתנ"ך, הוא כל כולו מתפרש לדעתי, והייתי עומד בצורה די קיצונית. אם רואים את זה כספר בלבד, אז זה שיר אהבה, זה הנשיקות, זה החיבוקים, זה הגעגועים, כן, יפה מאוד להתאהב ולחוות את שירי האהבה. האם זאת המטרה? מי שבודק, מי שקורא שיר השירים ומחפש לפי שיטות סטטיסטיות ברורות, איפה מופיע נגילה ונשמחה וח, הרי זה ישעיהו ותהילים. אז ישעיהו ותהילים מפרשים את שיר השירים כשיר אהבה מקומי, שכל כולו מושפע מהתנ"ך. אין זה נושאנו היום והוא מרתק. אני רוצה להתרכז על אסתר ועזרא ונחמיה, ואני אתן לכם שתי דוגמאות. כתוב בספר עזרא, סליחה, אסתר, המקום המשחק של הסיפור הזה בשושן, איזה מלך שיקור, שמה שבראש שלו זה משתה ונשים וכבוד, והוא בן אדם דפוק, בן אדם דבילי שהמן משחק איתו, שהוא לא יודע מה לעשות איתו, יש לו אישה יפה ושתי, להראות לעמים את יופיה, זה מה שהוא עושה עם אישה, היום ונורא, המשיגנו. והוא, ובסוף ההצלה הגדולה בשושן, וגם הערים הפרזות שמחים, כי זה היה הצלה גדולה מאוד. אחשוורוש מופיע עוד פעם אחת בתנ"ך, הרי זה בספר עזרא. וישמעו צרי יהודה ובנימין כי בני הגולה בונים היכל לאדוני אלוהי ישראל. ויגשו אל זרובבל ואל ראשי האבות ויאמרו להם, נבנה עמכם כי ככם נדרוש לאלוהיכם, ולא אנחנו זובחים. והם גם רוצים להיות שותפים. ולא כזה הולך בפשטות, לא לכם ולנו לבנות בית אלוהינו, אומר להם זרובבל. והם, וזה לפי כורש מלך פרס. ויהי עם הארץ מרפים ידי עם יהודה ומבהלים אותם לבנות, והם שוכרים עליהם יועצים להפר את הצטים כל ימי כורש מלך פרס עד מלכות דריווש מלך פרס. ומתי זה הפסיק? ובמלכות אחשוורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים, ותראו בהמשך אותה שטנה, כתב שנאה למנוע את הבנייה, בוטל אחרי זמן מסוים. במלכות אחשוורוש. אתם רוצים לדעת איך זה קרה בימי מלכות אחשוורוש? תקראו את סיפור בימי מרדכי ואסתר. עכשיו אתם מבינים שמרדכי מוגדר כאחד אשר הוגלה מיהודה. בימי יחוניה מלך יהודה הוא איש יהודי, not a Jewish man. איש יהודי שהוא בא מארץ יהודה. על שם המולדת הוא נקרא יהודי. זה מה שקרה לבניין, זה מה שמסופר על חורבן וגלות המולדת, מגילת אסתר, ופה מסופר מה מדובר על חזרה למולדת בימי מלכות אחשוורוש, בתחילת מלכותו, אבל בסוף מלכותו הדברים השתנו. זה אור חדש לגמרי. והאמת היא שהגמרא אומרת את זה כדרכה במדרש,
במדרשים מרתקים, אבל אם אנחנו לומדים מה זה המתנות לאביונים ומשלוח מנות, סימנתי פה את הצבע הלא נכון, פה לא מדובר על משלוח מנות, את זה רציתי לסמן, שמדובר משלוח מנות מופיע בתנך פעמיים, פעם אחת באסתר, וזה כמובן ידוע לכולם ששולחים מנות למי שאין, וזה מגילת אסתר. ומשלוח מנות מופיע בנחמיה, שהוא אומר להם, תהיו שמחים, יהודים יקרים שחזרתם עכשיו לארץ ישראל, ויאמר להם, לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים, ושילחו מנות לאין נכון לו, כי קדוש היום לאדוננו, ואל תעצבו, כי חדוות השם היא מעוזכם, וילכו כל העם לאכול ולשתות, ולשלח מנות ולעשות שמחה גדולה, כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם, וכי משלוח מנות, נכון באסתר, זה שלחמונס אחר, מאשר אצל נחמיה. זה חיזוק, המושג מופיע פעמיים במקרא בלבד. זה בימי אחשוורוש בשושן הבירה, וזה במלכות אחשוורוש שחזרו לארץ ישראל. וכי לא ברור שזה קשור? הגמרא שואלת, מי כתב את הסתנה? והם מזהים אותו המדרש, מי שעשה את זה, זה וייזתה, הילד הקטן של המן. אז ודאי המדרש ידע לקשר את זה. אין לנו עדות שזה וייזתה, אבל אם הילד האחרון עשה דבר כזה, אז אנחנו יודעים מה כל האחרים עשו. זה כמובן אור חדש מרתק על ספר, על מגילת אסתר. והלכות פסוקות אומרים את זה, כרכים המוקפים חומה מימות יהושע בן נון, קוראים ב-15, שושן פורים. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, מימות יהושע בן נון. איך קשור יהושע בן נון למה שהיה עם מרדכי ואסתר באחשוורוש? אין שום קשר. זה תקופת יהושע בכיבוש הארץ, וזה תקופה של אחשוורוש בשושן. והרמב"ן מסביר לחלוק כבוד לארץ ישראל. כל מגילת אסתר, זאת הלובי בחוץ לארץ, שמושכת ברצועות, מושכת בכל מיני פוליטיקה הלובי בחול, כדי לעזור לעזרא ונחמיה בימי אחשוורוש, להפר את השטנה ולבנות את ארץ ישראל. האינטרטקסטואליטי הזאת, אני חושב שזה אור חדש על כל מגילת אסתר, ודוגמה מרתקת שמה שאנחנו מתחפשים, מתייהדים, דהיינו נותנים את התמיכה שלנו לארץ ישראל, זה מגילת אסתר. לעזור לעזרא ונחמיה לבנות את ארצנו בשושן. אנחנו ראינו דוגמאות של אינטרטקסטואליטי, ודיברנו על זה בשיעור הקודם או לפני כן, וראינו פסוק שלם בספר תהילים קופזיין שאומרים היום ביום העצמאות, יודו לאדוני חסדו ונפלאותיו לבני אדם, כי שיבר דלתות נחושת ובריחי ברזל גידע. אנחנו שמחים ומודים להשם על חסדו ונפלאותיו לבני אדם, על שיבר דלתות נחושת ובריחי ברזל גידע. אם זה מופיע בהבטחה של ישעיהו השני, כה אמר אדוני למשיחו לכורש. כורש הוא משיח השם. הוא בא לפתוח לפניו דלתיים, והשם מבטיח, אני לפניך אלך והדורים הישר, דלתות נחושה אשבר ובריחי ברזל אגדע. הרי המקבילה הזאת צועקת לשמיים, ומי שקורא את ישעיהו בלי תהילים לא קלט את המסר, ומי שקולט תהילים בלי לקרוא בישעיהו לא מבין שיש פה התכתבות, וההתכתבות הזאת סימנתי אותה בציור של מיכלאנג'לו, The Creation of Man, מלמעלה ומלמטה, או בלשון החסידות, התערותא דלעילא, ישעיהו בשם הנביא, בשם השם, מוסר את נבואתו, שהשם יישר את הדורים ודלתות נחושה אשבר גוף ראשון, ובריחי ברזל אגדי הגוף ראשון, הבטחת ישעיהו, בתהילים זה קורה, ושבי ציון יאמרו גאולי אדוני אשר גאלה מייצר, הם באמת מודים, על מה הם מודים? לא רק על עצם העובדה ששיבר דלתות נחושת ובריחי ברזל גידע, הם מודים להשם, הם מודים להשם על כך שנבואת ישעיהו התקיימה. ממילא רק הקומבינה של הפסוק, עם הפסוק המקביל איתו הוא מתכתב, מביא את המסר באור הנכון.
זאת אינטרטקסטואליטי. עכשיו, איך לבחור את זה? זאת שאלה גדולה מאוד, ואני אשמח לשמוע דעתכם בנושא. אני מנסה להגדיר הגדרות כללים, לפי מה שאני מוצא, וכמובן צריך להיות ספציפי. פה זה פסוק עם שש מילים, פשיטה. גוף ראשון, גוף שלישי. ועל זה יש הרבה הרבה מה לדבר. אני אתן לכם פה עוד דוגמה, לא רק לזהות, ודיברנו על זה אם אני זוכר נכון בפרק א', לא רק לזהות שתהילים א' מדבר כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. נכון, זה מופיע ביהושע. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה. זה אותו פסוק, חמש מילים מקבילות עם אותו מסר. אבל יש משמעות בזה. המיקום לומד משהו, כמו שאומרים ב-real estate, location, location, location. המיקום של יהושע א' בתחילת הנביאים, והמיקום של תהילים בתחילת הכתובים, אומר מסר. כבר לא אומר דרשני. אם הנביאים ממשיכים את דבר השם למשה בתורה, משה עבדי מת, והשם אומר ליהושע, תמשיך ולא ימוש ספר התורה הזה שקיבלת ממשה, לא ימוש מפיך ותמשיך להעביר את זה. אז זה המסר שמשה קיבל תורה מסיני ומסרה, זאת מסורת. תהילים בפרק הראשון של כתובים, אומר אני מכיר את יהושע, ועוד איך אני מכיר את יהושע. אבל אם יהושע אמר את זה מה שקורה מלמעלה למטה, מהר סיני, ממשה ליהושע לזקנים, וימשיך ככה לדורי דורות, הרי תהילים אומר, אשרי האיש, אני עושה את זה משום שאני לא הולך בעצת רשעים, משום שאני בוחר, ושתי הדרכים האלה, שתי השיטות האלה, מתחברות וזורמות ביחד זה עם זה. וזה היופי, הפסוק בתהילים מתאשר על ידי יהושע. על יהושע אתה יכול לשאול, רק מסורת, רק לקבל, רק להיות דור שני, דור שלישי של משה, של יהושע? לא, יהושע, יש גם עשייה משלך בתהילים. ואם כן, הדברים האלה משמעותיים מאוד. עכשיו אני רוצה להתקרב חזרה למזמור ח' ולראות איך השיטה הזאת, ואני מייצג את השיטה הזאת בכחול, פרשנות המזמור, החלוקה שלו והשרשורים הפנימיים, ואחר כך זה הולך, איך זה מתכתב בקונטקסטואליטי באדום, ואחר כך בירוק, איך זה מתכתב עם ספרים אחרים. וזאת פרשנות. אני לומד מזה המון. ראינו שבמזמור ח' יש פסוק, אני לא רוצה להיות חד מדי, אבל מזמור, במזמור פסוק ג' הוא לא מתאים לאווירה. אם אני אומר, אדוני אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ ששתנה אותך לשמיים? אחרי השמיים, בוא תספר לי על השמיים. כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, הכל בשמיים. ואתה יורד מהשמיים לאנוש, ואתה חסרי ומעט מאלוהים, בכבוד והדר תאטרהו, ואתה מתפעל מזה, מה אדיר שמך, מה אדיר שמך, ומה אנוש, כי תזכרנו בצורה חיובית, חיובית, אותה התלהבות של מה אדיר שמך בכל הארץ, ממשיכה באמצע, מה אנוש, כי תזכרנו, ופן אדם, כי תפקדנו, אתה נותן לו פיקוד, הוא מפקד של העולם, ותמשילהו במעשה ידיך. פסוק ג' הוא לא יושב טוב. פתאום מדבר על הצוררים, על הלשבית אויב ומתנקם, על הילדים, כשאתה עם המבט בשמיים, תמשיך מהשמיים לירח ולכוכבים ותרד. אתה רוצה לדבר על בני אדם, מה האנוש? אתה יודע מה אחר כך תגיד, מפי עוללים ויונקים. למה הכניס את זה בפסוק ג'? הפירושים על זה או שלא שואלים, ומי ששואל מביא תירוץ ולא נעים לו. אני חושב שאמרנו על זה בפה גדול נוכל להגיד שהאויבים והצוררים הם מופיעים לאורך היחידה כפי שהראיתי בדף הגדול. עכשיו אני רוצה רבותיי לתת לכם דוגמה מי זה העוללים והיונקים. ואנחנו ראינו ועוד תכף נראה את זה שאיוב מתכתב עם תהילים. אם באיוב נאמר מה אנוש כי תגדלנו וכי תשית עליו ליבך ותפקדנו לבקרים, הרי מה אנוש כי יזכה וכי יצדק ילוד אישה,
ראינו שהמדרש בשבת פ"ח משתמש במושג ילוד אישה. המדרש עשה את הקומבינה פרפקט עם סיפור ציורי יפהפה. אבל הפסוק באיוב בעצם משתמש בתהילים, הוא מתכתב איתו. נשכח מי לקח ממי, הם מתכתבים זה עם זה. בואו נעסוק תחילה במושג של עוללים ויונקים, ואנחנו נראה נפלאות מתורתך. הגדלתי את זה פה, עוד פעם, ואני מדבר על עוללים ויונקים באינטרטקסט. ירמיהו, בנבואות הקשות של החורבן, של העונש והגלות, נאמר להחריט לכם איש ואישה, עולל ויונק מתוך יהודה, לבלתי הותיר לכם שארית. אם לוקחים איש ואישה, זה אסון. הרקתם גם עולל ויונק, לא נשאר שארית. נגמרה, נחבטה גחלת ישראל האחרונה. יואל, בתקופה יותר מוקדמת, אומר, איספו עם, קדשו קהל, קפצו זקנים. איספו עוללים ויונקי שדיים. יצא חתן מחדרו וחלה מחופתה, מלחמה נוראית תהיה. וזה לא עוזר לאף אחד, לא נוכל להגן על שום גן ועל שום בית ספר. עוללים ויונקים יהיו קורבן. נבואה קשה של יואל. אומר איכה, בעטף עולל ויונק, דבק לשון יונק אל חיקו, בצמה. עוללים שעלו לחם, פורס אין להם. אלה ארבעת המופעים של עולל ויונק בתנך. בא ספר תהילים, שמכריז בקול גדול בתחילת הספר, שקיים בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. יום ולילה הוא לומד תנך, הוא לומד את התורה, והוא יודע מה זה עולל ויונק בתנך. והוא אומר, ריבונו של עולם היושב בשמיים, ואני רוצה לראות את השמיים, אבל אני רוצה שזה יהיה מפי עוללים ויונקים, עולם חדש ומתוקן אני רוצה לראות. והעולים והיונקים שפעם סבלו והיה להם צמא, והם שאלו לחם, פורס אין להם. ואותם ילדים שנרצחו, אותם ילדים שלא השאירו שארית, אותם אני רוצה לראות כייסד את העוז. זאת התגובה לצוררים, להשבית אויב ומתנקם. ממילא אני חושב, ומה וימינו אחרי דור השואה, שמיליון וחצי ילדים נרצחו, מה נכונה ורלוונטית האמירה הזאת, העולם נפלא, אנחנו לא ניתן להרוג את הילדים, כי זאת השארית, זה הקיום. מה אנוש כי תזכרנו, אם יש לו עוללים ויונקים, כי זה היסוד. וזה הכוח של הבן אדם, ובכך תתקן את צורריך אויב ומתנקם, שזה התכתבות עם כל היחידה. אני חושב שזאת דוגמה מדהימה, להסביר מבחינה מתודית, שפסוק ג' הוא לא גוף זר, הוא המהות. מרוב רשעים מסביב, הוא צועק בקול גדול, שמור לי על הילדים שלך, ריבונו של עולם, for the sake of the world. זה לא העולם שלך, אלוקים. בנית עולם נפלא, אדיר שמשך בכל הארץ, אשר תנה אותך לשמיים. אני רוצה הגנה על הילדים, כי זה קיום העולם. זאת דוגמה שלדעתי חזקה פרשנית, והעוצמה המוסרית שלה, הערכית שלה, כבר אין מילים לשבח את זה, וזה תגלית של האינטרטקסט. מי שלא קורא את האינטרטקסט, תסביר מה שעולה בדעתך, אין לזה הוכחות. יש לי הוכחות. 4 פעמים זה מופיע, 3 פעמים בהקשר של חורבן, של להחריט שארית ישראל, מלחמות נוראיות וסבל נורא, ופעם אחת בתיקון. עוללים ויונקים זה התיקון, פרק ח'. הרי גם בקונטקסט, יש מלא צוררים ואויבים ומתנקדים של היחידה ג' עד י' ח'. אלה הקולות היפהפיים של המזמור. ועכשיו רבותיי, אני מתכבד להראות לכם דבר ששנים אני מחפש דוגמאות. מי שרוצה להכיר עוד דוגמאות מוזמן, יש לי המון כאלה וכאלה. אני משווה שני ספרים שהם לכאורה לא קשורים זה בזה בכלל. נכון, הם בסמיכות מקום. יש לנו פה את דוד המלך, הלוגו של האתר,
שהוא שמח בונה את ירושלים, והוא מלא, בפיו מלא הלל והודבה ושיר להשם. אבל ספר איוב בדיוק ההפך. וזה הפסל ביד ושם של נתן רפפורט, וקלאסיקה אחרת של דורי פה למטה, הוא מתווכח עם הרעים שלו, טרגדיה, טרגדיה שאין עליה מענה. והרעים מנסים והם מה זה נכשלים וחוטאים. וזה מתכתב עם תהילים. אני לא מבין. מצד אחד הלל והודעה ודוד רוקד לפנינו, קניים זמירות ישראל ורואה את ירושלים בבניינה, וקיבוץ גלויות, ואני מדבר על איוב. אני לא רק זה ספר אחר, אני במצב רוח אחר. אני במסקנות אחרות. איך אפשר להשוות? אז את השאלות האלה, איך אפשר להשוות, אני דוחה לכמה דקות ואנחנו נראה. האם צריכים להשוות? האם יש לנו מתודה שיטתית להשוות? אני חוזר לפסוק, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. תפקדנו פה זה, והשם פקד את שרה, הוא נתן לה מה שמגיע לה. הוא זכר את הבן אדם, הוא זוכר את הבן אדם, ונותן לו את הכבוד. הוא מחשיב אותו, קוף ממדלת, אדוני מה אדם ותדעהו, בן אנוש ותחשבהו, הוא מחשיב אותו, הוא זוכר אותו, הוא נותן לו את הפיקוד, את האחריות, ותחסרהו מעט מאלוהים, זה איוב, אותו תחביר, המילה מה אנוש כי מופיע בתנך פעמיים, בתהילים זין ותתוו, מה אנוש כי תקדלנו, וכי תשית אליו ליבך, ותפקדנו לבקרים, כל בוקר אתה בוחן אותו, לרגעים תבחננו, מהתקבולת אנחנו רואים שבתפקדנו פה, זה לא לתת לו פיקוד ולהציל לו סמכות, זה לבחון אותו, ובתתוו איוב אומר, מה אנוש כי יזכה, וכי יצדק ילוד אישה, אתה לא נותן לבן אדם סיכוי, הוא בעיניך כאפס, כעין באפס, אין לו סמכות, אין לו כוח, אין לו מענה בפניך, כי אתה משתלט עליו, אתה מתנהג בו כרצונך, ביושר או לא ביושר, ואין לי סיכוי. זה הבדל טוטלי. אז שואלים מה ההבדל? מה הקשר? הקשר הוא מאוד ברור. הקשר הוא שזה ההפך. אם איוב מיואש, ואני מתחיל לפקוט שאני רואה את איוב, איזה סבל פיזי, איזה אובדן על ילדים, משפחתי, ואיזה משבר דתי, ואיזה איזה דיכאון. שלושה רעים באים ומנחמים אותו, ואתה חטאת, והוא לא חטא. ואין תשובה בפיו, בפיהם, והם חטאו, ואיוב לא מקבל תשובה, והוא מחפש תשובה, והוא לא כועס על השם, הוא לא מקלל את השם כפי שאשתו אומרת, אבל הוא נכנס להתבוננות עמוקה מאוד. ותהילים, כשהוא אומר במזמור ח', מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו, וואו, ותחסרהו מעט מאלוהים, הוא מתגבר על איוב. הוא מכיר את איוב, הוא יודע את הפסוקים באיוב, והוא יודע את המצב, את ה-state of mind של איוב. הוא יודע איפה הוא פוגש אותו, אבל תהילים רוצה להיות אחרת, והוא עובד על זה ומתפלל, הוא רואה את העולם, זה ההבדל. ההבדל הוא שזה ניגוד טוטלי, the contradictory connection, על דרך הניגוד, והנה תהילים יודע טוב מאוד מה זה המשבר. ואני אתן לכם פה עוד דוגמה, ראינו שהמדרש מקשר, המדרש עושה את זה בדרכו המבריקה, שהוא פשוט משבץ שני את הפסוקים ביחד, ושם איזה ציור בשמיים עם מלאכי השרת. אבל שימו לב עד כמה שזה ברור, שזה מתכתב על דרך הניגוד. הפסוק הידוע, מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, ועיני אדוני אל צדיקים ואוזניו אל שבתם. אני רוצה לראות טוב, אני צריך להיות בן אדם שחפץ חיים, והשם משגיח עליי. איוב באותו פרק אומר, זכור כי רוח חיי, החיים שלי זה כרוח, כחלום יעוף, לא תשוב עיני
לראות טוב. אף פעם אני לא אראה משהו טוב יותר בחיים שלי. אז הוא מתווכח עם תהילים. תהילים מתווכח עם איוב. לא תשורנו אין רואי. עיניך בי. אתה מסתכל עליי, אלוהים, ואתה לרעתי, ואינני. המושג ואינני מופיע כמה פעמים באיוב, ופעם אחת בתהילים. אני אראה לכם את זה. זה הניגוד. ואני אראה לכם פה רשימה לא מפרק ח' אלא מפרק למתת, וזה פרק למתת דורש, כמו שיש לנו פה שלושה שיעורים על, על, על היחידה הנוכחית, בעזרת השם נגיע, אבל בהקשר של איוב אני רוצה כבר להגיד את זה. פרק למתת הוא שיא המשבר, מזמור שהמשורר מגיע לקיצו, והוא מתפלל להשם, אין מישהו יותר טוב להיעזר בניסוחים שלו מאשר איוב, והמילים, אני הראיתי לכם פה, כמה, יש פסוק אחד, הפסוק האחרון, הוא כולו, כולו, איוב, כל מילה, ואיזו אומנות מדהימה, הוא אומר בלמתת, הודיעני אדוני קיצי, ומידת ימי מהי, אדעה מחדל אני רוצה לדעת מתי אני אמות, מה יש לי עוד לעשות בחיים, איך אני יכול לשרוד, נכון, תהילים אומר, ואתה מקיביתי אדוני, תוכלתי לך היא, הוא לא מיואש לגמרי, הוא מחפש תשובה, להתחזק, קשה לו מאוד, גם בקוף למד מופיע, קיוויתי אדוני קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי, השילוב של תקווה ותוחלת, מופיע ביחד שלושה פסוקים, ובסוף תהילים הוא אומר, השה ממני, השה זה עזוב אותי, אז הפרשנים אומרים, לא, הוא לא אומר להשה, עזוב אותי השם, לא מדברים ככה להשם, הוא אומר לו, תסיר ממני את היסורים, תסיר ממני את הסבל, הפשט הוא, השה ממני דקדוקית, get out of my way, השם, אני לא רוצה לראות אותך, ואבליגה, ואני אשמח, אני לנפשי, בכי למה אתה מתעלל בי, אומר תהילים, בטרם אלך ואינני. והמילה האחרונה של המזמור הטרגי למתת זה ואינני. זאת השורה התחתונה. השורה התחתונה היא כל כולה איוב. המילה האחרונה ואינני. אפסות האדם. מאיפה לוקח את זה למתת תהילים? או מאיפה הוא מושפע? באיוב נאמר ואספתי את הפסוקים. מה כוחי כי אייחל? למה שאני אקווה לך? ומה קיצי כי אעריך נפשי, אין לי אריכות חיים. כי טוב קיוויתי ויבוא רע, ואייחלה לאור ויבוא אופל. זה ההפך הגמור, לתקווה אין תקווה, לתוחלת החיים אין תוחלת. זה לא אור וזה לא טוב, זה רע וזה אופל. ואיוב אומר להשם, leave me alone, כמה לא תשאה ממני, מתי סוף סוף, תרד ממני אלוהים, לא תרפני עד בלי ירוקי, אתה לא רוצה סוף סוף לעזוב אותי ותן לי לחיות. בפרק ת' וי' הוא אומר, אם אומרי אשכחה שיחי, אעזבה פניי, ואבליגה, תן לי לחיות, ואבליגה מעט, הלא מעט ימי וחדל, ושיט ממני, עזוב אותי, ואני רוצה לבלוק, אני רוצה לחיות. והוא אומר בפרק י' בטרם אלך ולא אשוב אל ארץ חושך וצל מוות. אתה רוצה לקבור אותי? אתה רוצה לחסל אותי? אתה רוצה להשפיל ולדכא אותי? אין לי סיכוי מולך. אז תן לי לחיות עוד יום יומיים ואבליגה, מעט בטרם אלוף. והוא אומר בפרק י' לא תשורני אין רואי, עיניך בי, אם אתה מסתכל עליי, אני בסוף הדרך, ואינני. ומלא תישא פישי ותעביר את אבוני, כי אתה לאפר אשכב ושחרתני ואינני. זה מה שתהילים אומר בפרק למתת. הוא מגיע למצב רוח של איוב, אבל למתת ממשיך קונטקסטואלית. והוא ממשיך, תראו פה, אין לנו זמן לראות את זה, אני מאוד ממליץ לכם לקרוא את המזמור הזה, נגיע אליו, בפרק למתת, שהוא בעצם, המשבר הזה הוא ממשיך, שימו לב, זה פרק ת' ואתה מקיביתי, תוכלתי לך היא למתת, והוא אומר שימעה תפילתי,
ושבתי האזינה הוא בעצם באמביוולנטיות קשה. יש תקווה או אין תקווה? יש שומע תפילה או אין? זה למתת. האלטרנטיבה שלו זה איוב. האלטרנטיבה שכן, הוא פותח כבו קיוויתי אדוני, וית אליי וישמע שבתי. ויעלני מבור שעון מטיפ היוון, ויקם על סלע רגליי, כונן אשוריי, ויתן בפי שיר חדש תהילה לאלוהינו, ירבו, יראו רבים וישמחו באדוני. זה תיקון. המילים האלה, כבו קיוויתי וישמע תפילתי, זה בדיוק ההמשך מילה מתת. כבו קיוויתי פה, בתום הקיוויתי תאכלתי, והוא ממשיך האזינה תפילתי. חייבים לקרוא את למתת, המדוכה והמיואש, אבל הוא מתקדם למם. אז זה קונטקסטואליטי, איוב זה לא החוויה הסופית של תהילים, זה החוויה הסופית של המתת, אבל הוא יודע להתגבר, הוא יודע להמשיך, ופה הבאתי עוד פעם את המקבילות, ואני אראה לכם עוד מקבילה, שזה לא הנושא שלנו, אנחנו בקונצרט שלנו נזמין הרבה נגנים, נזמין אותם להסביר לנו, נעלמתי ולא אפתח פי, כי אתה עשית. למה הוא לא יכול לדבר? כי הוא בדיכאון. נעלמתי, לא אפתח פי, מופיע בישעיהו נון ג' על עבד השם, שמביאים אותו קצה, קסה לטבח יובל, עבד השם, ולא יפתח פיו, קסה לטבח יובל, וכרחל לפני גוזזיה, נעלמה ולא יפתח פיו. תהילים למתת הוא עבד השם של ישעיהו, אז אני יודע שזה קונצרט גדול מאוד, הרבה קולות יש פה. ביחזקאל נאמר שאני לא יכול יותר ויפתח פי, כשהשליח מגיע לגלות, בא אליי הפליט מירושלים לאמור הוקטה העיר, צריכים עכשיו ללמוד את המבנה של יחזקאל, ויד אדוני הייתה אליי בערב לפני בוא הפליט, והפליט בא מירושלים ויחזקאל מבין שיש לו שליחות בבבל להחזיר את עם ישראל. ויפתח את פי עד בוא אליי בבוקר, ויפתח פי ולא נעלמתי עוד. חוויית הגלות, הדממה של הגלות, עוברת על המשורר בתהילים. על המשורר בתהילים למתת עובר משבר של איוב, שורה תחתונה זה איוב, תחושת אינני, והוא מרגיש כמו יחזקאל. אז יש פה המון המון מושגים, בעצם אני המשורר, אני יחזקאל וישעיהו, אני הסלע טבח יובל בזעיר אנפין, זה לפי הצלילים הנוספים. בא פרק מם, וזה אולי הדוגמה היפה ביותר, האומנותית ביותר, שפרק מם, מה הוא עושה? ויעלני מבור, הוא מוציא אותי מהפלונטר, מהטיט, זה ירמיהו על נבואת הגלות. אז אני עובר את הגלות של ירמיהו, ואני נגאל, ואני עובר את ירמיהו, תראו פה בבקשה, בפסוק ה', אשרי הגבר אשר שם אדוני מבטחו, זה ציטוט מירמיהו, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני והיה אדוני מבטחו, וזה המזמור, זה הפסוק בירמיהו, שנאמר והיה כעץ שתול על מים, זה תהילים, ירמיהו מכין את תהילים, ותהילים אומר, קוים בי תהילים, אני ממשיך, ופרק מם הוא כולו שמח, זה חידוש גאוני, ומה הוא עושה בתהילים? הוא אוכל מגילה. אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר, כתוב עליי, אני ספר תהילים, אני אישית ספר תהילים, לעשות רצונך אלוהי חפצתי, ותורתך בתוך מאי, למי יש בתוך המאיים שלו את המגילה, מגילת ספר? רק ליחזקאל. פרק מם הוא קומבינה מדהימה, של האורקסטרה המושלם ביותר, מי שמנגן פה עם למנצח לדוד, מזמור, זה מנצח מדהים, דוד, הוא מגייס את החוויה של פרק למד, מזמור למדתת, והוא בא מהמשבר של איוב, ובצדק. והוא בא משם, והוא בכל זאת מקווה, למה? כי הוא מתחבר לירמיהו, הוא מזדהה איתו, ועם ישעיהו, ועם יחזקאל,
והוא עוזר כוחות להמשיך. רבותיי, יש פה רק רקע, טעימה קטנה, שלא צריכים להבין כששומעים את המוזיקה, את כל הצלילים של המאה המנגנים באורכסטרה. יש פה המון קולות, וצריכים לשמוע אותם ולזהות אותם אחד אחד. מי לנו כמדרש שעושה את זה לסבר את האוזן? מה המשמעות של זה? אם מצאתי מקבילה, אז אני יכול להוכיח את זה סטטיסטית, ולשבח אותי או ליתר דיוק את מערכת החיפוש, יופי, מצאתי מקבילה ומצאתי המון כאלה. אבל המדרש הבין את הרעיון. אני אקרא לכם את המדרש המופלא. אמר ירמיהו, מדרש של חורבן, כשהייתי עולה לירושלים נטלתי עיניי וראיתי אישה אחת יושבת בראש ההר, לבושיה שחורים ושערה סתור, צועקת ומבקשת מי ינחמנה. היא אומרת, מי ינחם את האישה הזאת? ואני ירמיהו, נביא החורבן, צועק ומבקש, מי ינחמני? קרפתי אצלה ודיברתי עמה ואמרתי, אם אישת, דברי מי. ענתה ואמרה לו, אינך מכירני? אני היא שהיו לה שבעה בנים, יצא אביהם למדינת הים, עד שאני בוכה ובוכה, עד שאני עולה ובוכה עליו, הרי שניבא ואמר לי, נפל הבית על שבעה בניך והרגם. היא מצטטת את איוב. החורבן זה חוויית איוב. איני יודע על מי אפקה, על מי אסתור שערי. אני עמך ציון, דימה מבסציון, אוף יידיש. אמר לה ירמיהו, דומה מכתך למכתו של איוב. מאיוב נטלו בניו ובנותיו, וממך נטלו בנייך ובנותייך. מאיוב נטלתי כספו וזהבו, וממך נטלתי כספך, כספך וזהבב. וכשם שחזרתי וניחמתי את איוב, כך אני עתיד לחזור ולנחמך. והמדרש ממשיך ומסיים, ירמיהו יודע לצטט את ישעיהו השני מאפר קומי, התנערי מאפר קומי שבי ירושלים, והוא מצטט את תהילים, בוני ירושלים אדוני נדחי ישראל יכנס, ופדולי אדוני ישובו נובעו ציון ברינה. המשבר העמוק של איוב הוא חוויה אמיתית שחייבת להופיע בסמוך לספר תהילים. ואם היא מופיעה בסמוך, הרי התיקון של החוויה הקשה הזאת, היא מסבירה את ופדויי השם ישובון ובאו ציון ברינה. והאישה הזאת היא האמא בת ציון שבוכה. המדרש יודע לעשות את זה בצורה ציורית, לא עם הרשימה הארוכה שלי. ממילא ראינו שאם ישעיהו מופיע במדרש, ראינו את זה בשיעור שקודם, בשיעור הקודם, שאם המשורר אומר ביחידה, אדוני מה רבו צרי, רבים קמים עליי, קומה אדוני, קומה אדוני באפיך, קומה אדוני על יעוז אנוש, ישפטו גויים על פניך, קומה אדוני אל נשא ידיך, אל תשכח ענבים. בסוף הוא אומר, השם מדבר, ביוד בית, משוד עניים, מענקת אביונים, אתה אקום יאמר אדוני, אשית בישע יפיח לו. מה הוא אומר? אתה אקום יאמר השם, ציטוט מישעיהו. המשבר של תהילים בימי שיבת ציון, שרוצים להיות כמו דוד, מתחזק בישעיהו. בדיוק, בדיוק כמו במדרש הזה. ימשיה בסוף. אני מקווה שהצלחתי להראות לכם, בהדגמה הזאת, והיה לי חשוב לעשות את זה לאט, זה עדיין מהר מדי ויותר מדי חומר, דיברנו על המזמור ואת היופי הנפלא של המזמור, על הקונטקסט ועכשיו היום על האינטרטקסט, והראיתי לכם פחות מ-20 דוגמאות ממה שמצאתי, וצריכים לחדד מה הם, יש לי רשימה קובץ, מי שרוצה לעיין בזה עוד, הרי אני אשמח להעביר לו את זה, ואני אשמח גם לשמוע הערות ותגובות. השיעור הבא, בזה ניסיתי לראות, רק שנייה בבקשה, פה ניסיתי להגיד what is coming next, אנחנו רוצים לעסוק במזמור ג' ולהדגים את זה, מה המבנה של המזמור, קונטקסט ואינטרטקסט, תודה רבה להקשבה. האם יש עוד שאלות בדקה, שתי דקות האחרונות? תודה רבה, זה היה, חייבים להכיר כל התנך בעל פה. תודה רבה. אודרי, אין יאוש, אני יודע שזה המשבר, אתה לא מכיר את הכל,
אני יודע את איוב, אני מצב רוח להגיד תהילים. אני לא יושב בשבת אחר הצהריים, אני לא אומר איוב. לא בא לי, אני לא במצב רוח. אבל תראו איזה אוף, איזה עומק אנושי יש פה. כשאני חושב על זה, יש הרבה דברים אישיים להגיד, איפה זה נוגע בלב שלי? איזה סבל אנשים עוברים. ודוד פוגש אותם בחוויית איוב, ומדבר איתם, ומתכתב איתם, ונותן להם תקווה בהיותו איוב. זה עמוק מאוד. תודה רבה. יש לי שאלה אחת. מדברים על זה שמי שחילק את ספר תהילים, את המזמורים, זה היה נוצרי, וזה לא חלוקה יהודית. אתה רואה את מה שאת אומרת זה נכון לתנך, שזה היה הבישוף של קנטרברי באנגליה במאה ה-11, שהוא חילק את זה. אז למשל, תראי פרשת ויחי, זה ברור שזה פרשה חדשה, אבל תלמיד חכם גדול הוא לא היה. אז את הפרק הוא לא שם בהתחלה. בספר תהילים יש לנו חלוקה, יש כותרות, הוא בא אלינו מן המוכן. אבל נכון שיש רצף, ולפעמים האורך משחק עם הרצף אחד או שניים. הראיתי לכם סוף למתת המשבר של איוב, חלילה חלילה להפסיק את המזמור ואינני. אם אתה גומר בעינני, עברת ישר לאיוב. לא לנשום באמצע, רבותיי. פסוק אחרון של למתת, לנשום עמוק ולהמשיך כבוא קיוויתי, כי שמעת תפילתי. זה קונטקסט ואינטרטקסט. אתם מוזמנים ליצור קשר, אני רוצה גם לשמוע הערות, פידבק, בקשות, אז אולי נעשה שאלון או תכתבו לי אם יש לכם בקשות. אני אשמח לשמוע ולהשתפר. תודה רבה. יום טוב. כל הקובץ, החומר נמצא אצלכם. תודה רבה. תודה רבה, שיעור מרתק. תודה. תודה, תודה.